מה זה צלם? פירושו גולם. בושה וחרפה. כשמם כן הם, צלמים, גלמים, שעונשם בגיהנום גדול. שכתוב, כל המסגיר יהודי אחד לשלטון, לא במהרה ינוקה. מדינה של גיהנום. ועוד הם שמסגירים את חיילינו, ששומרים עלינו ועליהם, מוסרים אותם לאומות העולם ממש בושה וחרפה, למדינה שיש לה רשעים כאלו. על החתום פגוע בצלם, טוקבק 342. נמאס לכם מאיתנו. גם לנו נמאס. אבל 4 מיליון בני אדם בגדה וברצועה עדיין מנושלים מזכויותיהם הבסיסיות. כשיובטחו זכויותיהם, אנחנו נלך. מבטיחים.